שלוחי מצווה אינם נזקים. את זה תחזיקו, ואת זה אתם תיתנו לצדקה אחרי שתגמרו את המלחמה בניצחון. אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו והרי אלוקינו. צריך ברכה מיוחדת, שייתן לך בריאות, הצלחה, תחזור הביתה בריא ושלם, תעשה את העבודה מתוך שמחה ונחת. שמחה בנחת, איך הוא מפריד? אריאל באימא? אפרת. אריאל בנפרד, בעזרת השם שהשם יתלה. אריאל בנפרד של חסיית הבשמיה, ואחרי המלחמה תהייתי בקשר. אתה נשוי פה. לא, לא. שאתה תתחתן. אחרי המלחמה. אתה ביד, נבוא לחתונה שלך. נבוא לחתונה שלך. בעזרת השם תצליחו. מגבול הלבנון ויד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה, באוויר ובים. תשמור, מה זה הרעיון? זה אחרי המלחמה, תיתן את זה לצדקה. זאת אומרת, יש לך שליחות כל הזמן להיות בריא, חי, כדי לתת את זה לצדקה. שלוחי מצווה, רואים לי, שלוחי מצווה אינם נזקים, הבנת? תשמור על זה אצלך וזה תיתן לצדקה. ייתן השם את אויבינו, החמים עלינו, אמן, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע מהקיבוץ, מביאה מים קרים, וכולם ביחד. כן. וזה יפה.